שבת שלום לכם. ברוכים הבאים לאצטדיון דוחה, ברוכים הבאים למחזור שנועל את עונת המשחקים 23-24. מפגש בין בני סכנין להפועל באר שבע, שתי קבוצות שבכל מה שנוגע לליגה די איבדו עניין. עכשיו סרטאג'י מזיזז את שמאלה טוב לאדריאן פאון, פאון בתוך הרחבה, פאון הולך עם טטיה, לא מצליח לגבור עליו. פאון כמובן מושאל מהפועל באר שבע. רגע, שוב, זהו סרטאג'י, טאג'י בועט! וואו, איזו פתיחה! 1-0, בני סכנין! עוד לא דקה של כדורגל, ובעיניי אין איש ראוי מסרטאג'י להפקיע את השער הקום העיר הזה, אחת מהפתעות העונה של בני סכנין ושל הליגה כולה. בני סכנין 1, הפועל באר שבע 0. קלר מלווה אותו, הולכים לבדש, ועכשיו זה חוזר לטורג'מן, זאת ההזדמנות של באר שבע. אבו ניל מונע מטורג'מן את השוויון. נגיעה טובה של בדש לדדיה, דדיה מקביע את זה לצד השני, חתואל מפספס, גנח מגיע והכדור הזה כמעט נכנס. אני לא מאמין שהכדור הזה לא עבר את הקו. טורג'מן עם הניסיון, ויש שם הצלה ממש מקו השער, הפועל באר שבע. שני מצבים מצוינים, פעם אחת אבו ניל, ותכף נראה מי היה שם על הקו בפעם השנייה, ועכשיו שוב זה אבו ניל. ועכשיו נראה, רואים שלא עבר, סוטירי הוא ממש על הקו, תראה הוא לא לרגל ימין, לא עובר, לרגל ימין הייתה מחוץ לקו. אל מקאס וקלר מתנגשים אחד בשני, ועכשיו המסירה הזאת, אתה לא מאמין, אתה לא מאמין, זה שער סוף עונה. פוקו מנסה למסור, יוצא לו חצי ביתה, חתואל מנסה לעצור, יוצא לו חצי ביתה, חצי ביתה ועוד חצי ביתה, זה שער. חתואל, מלך השערים של הפועל באר שבע, כובש את התשיעי שלו העונה, והביזרי שביניהם. הפועל באר שבע שולחת את כולם לאחור, פאון עם ההגבהה, הכדור הזה ננגח פעם אחת, ומרציאנו בסלחורי! כמה מזל להפועל באר שבע, ועכשיו פאון שולח את זה כמעט מחוץ לאצטדיון. של בסיל חורי שנעצרת על ידי אראל שלום, לא, זה מקסימו לוי כמובן, אני חושב שזה עם הראש, לא ביד, לא ביד, לא נגע ביד. סוטיריו וקלר שומרת על הכדור, איזה יופי של יציאה קדימה. חוגי עכשיו מקבל מבסיל חורי, חוגי, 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 לחורי, לחורי, שתיים אחת לסכנין. ועכשיו את השער הזה צריך לחזור אחורה 20-25 שניות של הנעת כדור מרגל לרגל, בלי לחץ, בלי פחד, שער מושלם של בני סכנין שמחזירה לעצמה את היתרון 2-1 כאן בדוחה. בוחר למי למסור, חוגי, איזה יופי של מסירה, הכדור הזה עדיין בתוך המגרש, והנה הנגיחה! חורי עושה 3-1, אבל הכדור עבר את הקו, גם זה ייבדק. גם זה ייבדק, האם תרוויש הצליח למנוע מהכדור מלעבור את הקו? מה אומר? יש שער! יש שער! 3-1 בני סכנין! ושוב, אנחנו רצים עכשיו לצד שני. אין מרכז שדה, אנחנו קוסט טו קוסט. עכשיו בסיל חורי. פאון עושה לו את העקיפה, עדיין חורי נותן את זה, זה צריך להיות 4-1 בני סכנין. סאי אחמד מפרק את הפועל באר שבע, עוד מחליף, סכנין מפרקת את הפועל באר שבע, סלובודן דראפיץ' מפרק את הפועל באר שבע, המחליפים שלו מפרקים את הפועל באר שבע. 4-1, כל כך מרשים. מסתיים לו המשחק, מסתיים עונת המשחקים 23-24 עבור בני סכנין. עבור הפועל באר שבע היא עדיין לא הסתיימה, אבל הליגה הסתיימה מבחינת הפועל באר שבע, והקורדים צורמים מאוד. מחמאות גדולות לבני סכנין על סיום עונה מרשים מאוד, וניצחון גדול 4-1 על הפועל באר שבע.